השחיתות של הממשלה זה כבר עובר כל גבול, זה קו אדום, זה לא נגמר. גם באילת יוצאים לרחובות. ואנחנו יותר חזקים מבנק פועלים ולאומי טריפל איי במדינה, זה אומר הדירוג הכי גבוה. לצערי הרב, הם התנהלו בצורה כזאת שהם פשוט לא שומעים ולא רואים אף אחד. מאבק שכולל אנשים אחרים, כולל ליכודניקים, ואתם רואים ראשי הערים מהליכוד, בטח ובטח ראשי הערים שהתנדדו עד עכשיו, כי זה נוגע לכיס של כל אחד ואחד מאיתנו. זה יהיה אפקטיבי עכשיו, כי באמת, אם המדינה הייתה עכשיו חודשיים שופטת, לא היה עולה בדעתם לעשות את מה שהם עושים, ותקחו בחשבון שקרן הארנונה זו רק ההתחלה.